אני רק רוצה לשאול אותך שאלה, אבל באמת עם יד על הלב. איך יכולת להצביע, לקחת 40 מיליון שקל מטיפולי שיניים לילדים? ראש המפלגה שלך נהנה שילד בסדרות לא ישן כל הלילה מכאבי שיניים? זה מה שהוא רצה? על זה את מדברת? ואני בפעולה ראשונה מחזיר את זה? למה לא מתאים לי? למה לא מתאים לי? למה? להגיד את האמת, לא מתאים לי? לקחת 40 מיליון שקלים מטיפולי שיניים לילדים? אם היו חותכים לי את היד, לא הייתי מצביע על דבר כזה. קורטים לי אותה, לא אם אני מאבד את הקריירה הפוליטית שלי. חברי מיש עתיד, אני מבקש, אם יש לכם מחשב, תפתחו רגע את הגוגל ותפתחו את מצע יש עתיד. ואני אקריא לכם מה כתוב במצע יש עתיד. תפתחו בבקשה. ביטוח לרכב, דיברתם על 5% הוזלה, הוזלנו ב-13%. דיברתם על הגברת תחרות בשוק התקשורת, בוצע אצל איתן כבל. רפורמת היבוא, מכון התקנים, בוצע על ידי, דיברתם, אני ביצעתי. צמיחת עסקים קטנים, הכפלת קרן הלוואות, הוספנו 6 מיליארד. דמי לידה לעצמאיות שאתם דיברתם, אנחנו עשינו. צמצום אפליית בעלי העסקים, אתם דיברתם, אנחנו עשינו. חיבור מפעלים לגז טבעי, אתם דיברתם, אנחנו עשינו. החזרת החינוך המקצועי, אתם דיברתם, אנחנו עשינו. החזרת מיליארד שקלים מקופת קק"ל, דיברתם על מיליארד, החזרנו 2.2. הגבלת שכר בכירים, דיברתם, אנחנו עשינו. דיברתם וברחתם. נתתם לי לעשות את זה, לריב עם כל הבנקאים ולריב עם החזקים במשק. לכן אתם לא יכולים לריב איתם, הם חברים שלכם. אתם גיבורים, אתם גיבורים בלקשקש. כשבאים, מעמידים אתכם מול המציאות, אתם מתחפרים. בואו תענו לי, אני מבקש לתת לכם חצי מהזמן שלי, ותגידו לי דבר אחד לא נכון. דבר אחד לא נכון. הלאה. כנראה באמת דיברתם הרבה, השם ישמור, תראה מה זה, עוד כל זה. איך אני אגמור אתכם?